אגב, אני עושה הכל עם הצ'אט GPT, שם הכל, כל רעיון, אבל שהוא מפרגן, לפעמים מפרגן מדי. ולכם זה קורה שהוא כאילו מפרגן על כל רעיון? לך זה קורה? לא קורה לך? איתך הוא כזה קורקטי. רעיון לא משהו, אבל זה... לא יודע, אצלי הוא ממש מפרגן, וכאילו זה לא נורא, כי אני סטלן, אני לא אעשה עם זה כלום. אבל יש אנשים שלוקחים את הצ'אט GPT ברצינות, נגיד יאיר גולן. וואו, רעיון מעולה להיות ראש ממשלה. אתה ממלכתי, יציב נפשית, ואין דבר שישראלים אוהבים יותר מאשר משווים אותם לנאצים. איזה רעיון חכם בן גביר, לעלות להר הבית ברמדאן. מה כבר יכול לקרות? להלן מספר חדרי מיון שתוכל לבקר בהם במהלך השהות שלך באזור. בוודאי לפיד. הנה טבלה של דברים שביבי אמר ופוסטים שאומרים הפוך. האם למקד אותם לקו אידיאולוגי מסוים? לא, אז לא.